רק לביידן שיגיד לנו איך לתקוף ברפיח ואיך לא לתקוף ברפיח. ראש הממשלה הוא זה שמחליט. ראש הממשלה צריך להנחות את הצבא, להיכנס לרפיח, כן, כשהם צמים, כשהם עייפים, כשהם תשושים, לפרק להם את העצמות. אני לא מצליח להבין לאיזה רמה הגענו. האחים שלנו שמה, האחיות שלנו שמה, חטופות, ואנחנו מחכים כי הם בצום הרמדאן. צום הרמדאן זה הזמן הכי טוב להרוג אותם, כי הם חלשים ועייפים. ולא, אני לא מרחם עליהם. אני מרחם על האחים שלי. ואני קורא לו כבר היום להנחות את הצבא, להיכנס לרפיח ולהרוג אותם. להרוג אותם.